Продолжаем обсуждать выступление израильского премьера Беньямина Нетаньяху в американском конгрессе, но теперь поговорим о возможных последствиях этой речи. В студии со мной специалист по внешней политике и политике безопасности Израиля, представитель междисциплинарного центра Герцлия, доктор Офер Исраэли. Доктор Исраэли, Эрфтов. Эрфтов. שמעת כמה דברים, הנאום עדיין לא הסתיים, אבל עד כה, איך היית מגדיר את זה, הצלחה או שכישלון אסטרטגי? מתוך הנאום עצמו מה ששמעתי, ויש יתרון לצופים שהם רואים עכשיו את הנאום ואנחנו לא, אני לפחות לא, אפשר להגיד שעל מחיאות כפיים וכן הלאה שהיה שם בתוך האולם, נראה שהקהל הוא קהל שבוי. זאת אומרת, אנשים נעמדו ומחאו כפיים בצורה מאוד מאוד מרשימה. מהבחינה הזאת אפשר לראות את זה כהצלחה. עוד פעם, זה בנושא, בהיבט הפוליטי, שאני פחות מתמחה בו, אבל אפשר, לדעתי אפשר לראות בזה עד כה כהצלחה. שאלה באמת, מה ראש הממשלה, מה אמור להיות המסר המשמעותי שלו לנשיא האמריקאי בהמשך הנאום? שאת זה אנחנו נדע תוך כדי, אולי לאחר הרעיון שלנו. זהו, אנחנו כבר רואים כי נתניהו נמצא שם, והוא נובם, והוא מדבר עם אנשי הקונגרס, חברי הקונגרס. אז יש רק שתי דרכים לדעתי, כן? או שבאמת להגיע לכישלון ואז אנחנו פשוט נהיה במלחמה שקטה עם ארצות הברית, חלילה. או שאיכשהו לבנות את הנאום בצורה כזו שתאפשר בסופו של דבר להישאר ידידים. תראה, אנחנו לא יודעים מה ראש הממשלה הולך להגיד בדקות הקרובות, אבל אם היו שואלים אותי, אם ראש הממשלה היה שואל אותי בתור יועץ אסטרטגי, נגיד, בהיבט הבינלאומי, אני הייתי מציע לו שלא להגיע למצב של שבירת כלים עם אמריקה. זה דבר שכל בר דעת, לדעתי, יכול לחתום על זה. השאלה איך עושים את זה. זאת אומרת, אם אנחנו מגיעים למסקנה שהנשיא האמריקני אחד נחוש לחתום על הסכם עם האיראנים, זה דבר שאנחנו מבינים אותו, ואני אתן פה איזשהו מסגור אחד לנושא למה. אם אנחנו ראינו לפני מספר, או לפני תקופה קצרה, למעשה הטיעון האמריקאי היה ש ישראל במובלע, זאת אומרת, מי שמתנגד להסכם, והכוונה הייתה כמובן לישראל וראש הממשלה בראש, לא יודע מה יש בתוך ההסכם, ולכן הוא לא יכול להתנגד. בימים האחרונים, וביממה, מאתמול בערב, הטון השתנה לחלוטין. פתאום אנחנו שומעים את קרי, את הנשיא אובמה, יוצאים בצורה נחרצת על כך שראש הממשלה הולך לגלות פרטים שאסור לו לגלות. ראש הממשלה מצידו אמר שזה אלו, או מדינת ישראל בצורה רשמית אמרה שאלו פרטים שהגיעו שלא באמצעות האמריקאים, אלא באמצעים שלה. זה להבנתי הכניס את האמריקאים למתח. כי אם ראש הממשלה באמת היה, אני מקווה שהוא לא יעשה כזה דבר, אבל אם הוא הולך להטיל שם פצצה, שתגלה לשני בתי הקונגרס עכשיו ולאומה האמריקאית, שההסכם שהולך להיחתם הוא הסכם רע לארצות הברית ולישראל, יכניס את הנשיא האמריקאי לאיזושהי פינה, ולשם אנחנו לא רוצים להגיע להבנתי. נחזור רגע לשאלה ששאלת לפני כן, השאלה מה הטיעון שראש הממשלה צריך להציג בנאום, גם אם בצורה, או בצורה מובלעת, או בצורה מוצהרת, אבל אפשר לחלק את זה למספר אפשרויות, כדי שנחסה, ולאחר מכן ברשותך, אם תרצה, והזמן יספיק, אני אגיד את האפשרות שלדעתי מתאימה. אני חושב שלמעשה ההסכם הזה יכול להוביל אותנו בסופו של דבר מבחינת השיח למצב שישראל מבקשת, דורשת מאמריקאים ואו לקבל אישור אמריקאי לפעולה צבאית כנגד איראן, שזו אפשרות אחת. האפשרות השנייה זה אולי, שהיא פחות סבירה, אבל אנחנו חייבים לשים אותה על השולחן, שאולי מדינת ישראל בסופו של דבר מבינה שהתהליך הוא בלתי נמנע, ואיראן כבר נמצאת בשלבים מתקדמים, ולכן ככל הנראה אנחנו נקום לתקופה שבה איראן תהיה מדינה גרעינית. מציאות חדשה. את זה כבר הבנו מראש הממשלה שהוא לא מתכוון לעשות, אבל זו אפשרות שצריכים להניח אותה על השולחן. והאפשרות השלישית, שהאפשרות המועדפת בעיניי, היא ליצור מצג שבו מצד אחד אנחנו מרצים עד כמה שאפשר את הנשיא האמריקאי שנמצא היום אפשר להגיד ברמה מאוד מאוד גבוהה של כעס כלפי מדינת ישראל ובעיקר כנגד ראש הממשלה שלנו, לאפשר לו או לספק לו את האפשרות לחתום על הסכם, אבל ראש הממשלה להבנתי צריך לומר כן, אבל זאת אומרת שאנחנו נציג, כן בסדר, אנחנו מאפשרים או בעד חתימת הסכם כזה או אחר עם איראן, אבל האבל צריך להיות מאוד מאוד גדול,
האבל הזה צריך להכיל בתוכו כמה חלקים, שלמעשה יכולים ללכת לשני כיוונים. תכף נפרט מה האבל הזה צריך לכלול, אבל המטרה של האבל הזה, או הנקודות שנמצאות, שצריכות להיכנס לתוך הסכם כזה, מחד יאפשרו או יאלצו את איראן לסגת מההסכם. אוקיי. ואז האשמה תוטל עליהם ולא עלינו. ומצד שני, אם איראן כן תלך להסכם, אז ישראל בוודאי ובוודאי תוכל לחיות עם הסכם כזה. זה הכיוון שאני הייתי חושב שראש הממשלה היה צריך לנסח בתוך הנאום הזה, ואם תרצה, נפתח את אותם נקודות שצריכות להיות okay. בתוך המסמך. תראה, הנקודה היא בעצם שכידוע, נשיא ארצות הברית וגם כ-60 חברי הקונגרס הם נגד נאומו של נתניהו. עכשיו, האם האיום האיראני הוא כל חשוב וגדול שאנחנו מוכנים להקריב את היחסינו עם ארצות הברית, לשם רק למנוע מהם לחתום על הסכם עם טהרן? תראה, אם קודם כל אני רוצה לדייק, יושבים שם שני בתי הקונגרס. הקונגרס ובית הנבחרים, או הסנאט, איך שזה מוגדר באמריקה, וזה נקרא בתי הקונגרס. אם אני זוכר נכון, מדובר על 435 בקונגרס, ובבית השני הם יושבים כ-100 נציגים, סך הכל 535 איש. מתוך כל הסך הזה, 60 נבחרים לא הגיעו. זה מספר שאסור לזלזל בו. אני מאמין שאם הנשיא לא היה מתנגד לנאום של ראש הממשלה, ככל הנראה היינו רואים שם את כולם, או אלה שלא היו מגיעים, אלה שלא היו מגיעים לא היו יכולים להגיע ולא נמנעים מלהגיע. אז זה קודם כל לשים בפרספקטיבה, 60 מתוך 535 משני בתי הקונגרס עם המספרים נכונים. עכשיו השאלה היא כזאת, ראש הממשלה, אפשר ללכת לדעתי אפילו 15, אולי אפילו 20 שנה אחורה, שם את האיום האיראני כאיום משמעותי כנגד מדינת ישראל. השאלה אם הוא צודק או לא, היא לא רלוונטית עכשיו לדיון שלנו. אבל ברגע שהוא שם את המטרה הזאת בתור מטרה אסטרטגית ראשונה במעלה, שהוא מקדיש אליה את מלוא הקשב הבינלאומי שלו והפוליטי הפנימי שלו והקשב הביטחוני הפנימי במדינת ישראל, אין אפשרות, או לא ניתן לצפות. דוקטור ישראלי, לצערי, לא נשאר לנו זמן בכלל לשיחה. אני מודה לך מאוד על השתתפותך בתוכנית. תודה רבה.